יש? כן, לך על זה. אהלן חבר'ה, מה המצב? כאן גילי מקלזם מרעננה. אנחנו עשינו הגרלה ואתם השתתפתם ואנחנו רוצים עכשיו לבצע את ההגרלה. לבצע את ההגרלה! לוקחים את הפתקים! תכניס את כולם. שים את כל הפתקים, מה אתה מתקמצן? אני יודע. והמספר הזוכה הוא 82. יואו! אהלן חבר'ה, מה המצב? לגבי הגרלה, מספר 82 לא עשה שיתוף, ובגלל זה אנחנו עוברים למתמודד הבא. המתמודד הבא שזוכה הוא דימה ברקוביץ'. אנא, גש אלינו לחנות ובוא תקבל את הפרס שמגיע לך. ביי.